קיבוצים ומושבים, כל ההתנהלות שמתרחשת שם, גם בוועד וגם במושב עצמו, גם כספים וגם דברים אחרים. ובעקבות תלונה של אחד מתושבי המושב, איתן מאור, שאנחנו נראים לדבר עם אחי, בעצם התחילה החקירה הזאת, התחילו שם במושב לחוש, במיוחד התושבים החדשים דווקא שהגיעו למושב של שכונת ההרחבה מענה מבואים, שהיה אגב לפני משהו כמו חצי שנה, דיברנו עליהם כאן ברדיו דרום, כך שאין להם שם כבישים ואין שם פיתוח, וזה גם היה קשור לאותו זיון שהוא מזכיר המושב. אז בעקבות התלונות הללו החלה חקירה ברשם האגודות השיתופיות, הם בעצם שכרו משרד של עורכי דין שבצע את החקירה הזאת, ואלינו הגיעו הפרוטוקולים של החקירות האלו שהתנהלו ב-16 באוגוסט השנה, לפני כשלושה חודשים, ולפי הפרוטוקול הזה עולים שם דברים חמורים מאוד, ובעצם בסופו של דבר הדבר הגדול הוא עוזי יונה, מזכיר המושב, העביר צ'קים בסכומים שונים של מאות ואלפי שקלים, כמובן לכאורה ועל פי המסמכים הללו שהגיעו לידינו, לבני משפחה שונים. רק כדי להבין, למושבניק, למה יש למושב כסף? כלומר, לאגודה. האגודה בעצם הכסף שלה זה מכספי החברים. יש במושב חברי מושב ויש תושבי מושב. תושבים זה בעצם הסוחרים. הם לא חברי מושב, הם לא שייכים לאגודה שיתופית. באגודה שיתופית נמצאים רק חברי המושב, וזה בעצם אלה שהקימו את המושב, אלה שיש להם משקים במושב. הם משלמים מיסי אגודה שנתיים? חוץ ממיסים למועצה האזורית, הם משלמים גם מיסים למושב עצמו. אתה מגיע למעלה עשרות אלפי שקלים בשנה? אפילו יותר, מאות אלפי שקלים בשנה, אוקיי. בכל אופן, אז לפי הפרוטוקולים האלה, בעצם יונה לכאורה העביר סכומים רבים לבני משפחה על עבודות שונות שכביכול הם ביצעו. עכשיו, הוא מודה בחקירה הזאת, שחור על גבי לבן, לגבי הרבה מקרים כאן, לא הבאתי את זה לישיבת הוועד, שזה אגב על פי התקנון צריך להביא לישיבת הוועד, לאישור הוועד, את כל סכום שיוצא מהמושב, ולא קיבלתי הצעות מחיר. אנחנו יודעים שבכל גוף, בכל חברה, בכל גוף ממשלתי, במושב ובקיבוץ, צריכים לקבל לפחות 3 הצעות מחיר על כל דבר, על כל הוצאה בעצם שהיא ציבורית, וזה כל כספי ציבור. ואז אמורים לקחת את ההצעה הנמוכה ביותר, כמובן כל עוד היא איכותית. במקרה הזה, עוזי יונה, לא קיבלתי הצעות מחיר ולא קיימתי ישיבות אחד. וזה הרבה מקרים, אנחנו ניתן פה ממש כמה דוגמאות, ממש הקצה המזליק. אז ככה, הוא מספר שם על בן משפחה שביצע פיקוח על קבלת חומר מקורצף לדרך חיבור בין מבואים, היישוב מבואים ובין אשכול, ועשה זאת כנגד תשלום ששילמה לו העבודה. הוא אומר, יש בפרוטוקול ועד ההנהלה החלטה בדבר העסקתו של אותו אדם, אולם אין החלטה על גובה התשלום. זאת אומרת, אומר, קיבלנו החלטה שהבן אדם הזה יעשה את העבודה, לא החלטנו כמה נשלם לו, אז זהו, עוזי יונה קבל בעצמו. אני יודע במשפט של מה העבודה? מה העבודה? פיקוח על קבלת חומר מקורצף לדרך חיבור. יש פה, כשאתה נוסע לפעמים במגשים, אתה רואה שלט דמיך מקורצף, ואז אתה נוסע, וזה לא הכי נשאר. הכביש הזה הוא פיקח על קבלתו. קבלת החומר, זה עבודה שיכול להיות שהעבודה הזאת ראויה, אנחנו אומרים את זה בה, אבל, ואפילו העבודה הזאת אושרה בוועד המושב, אך לא אושרה כמה הוא יקבל. זהו זיון היחיד בעצמו, הוא החליט שהוא יקבל 4,200 שקלים עבור העבודה הזאת, וזה הצ'ק שהוא קיבל. לא הסגור לנו כמובן אחר העבודה. והוא מודה שאותו אדם הוא בן של בן דודו, של עוזי יונה. עוד אחותו של עוזי יונה, אחת מהאחיות, נקלט המזכירות 4,300 שקלים עבור העבודה הזו, ציטוט של עוזי יונה. אין פרוטוקול, ובו יש אישור הוועד להעסקתה של אותה אישה, וכן אין אישור ועד לגבי גובה הסכום. אנחנו לא יודעים כמה זמן לקח, כלומר, חוצצה את זה ביום או בחודש? לא יודעים כמובן לקח העבודה הזאת. אוקיי. צ'קים נוספים כלומר, יצירת העדים זה בכל מקרה לא בסדר, אם זה לא משנה כמה זמן זה לקח, זה לא משנה היחס בין העבודה לתחום. אבל יש לנו עבר אישור ולא נותן למכרז, והיא לא נבחרה, כי תמיד מדבר על קשיבת המשפחה שבכלל בעייתית. נכון, כמו שאתה אומר, מדובר פה על כל אדם, גם אם זה היה אדם אחר. כן. זה עוד יותר חמור שמדובר על בני משפחה. במידה וזה היה, והכל לפי המסמכים האלו שהגיעו לידינו. צ'קים נוספים שהוצאו לפקודת בנים של חבר ועד באותה תקופה עבור עבודות שונות. אין אישור ועד להעסקה,
ואין אישור לגובה הסכום. הבן של יושב ראש הוועד הדתי במושב קיבל 2 צ'קים עבור ריסוס עשבייה. בסך הכל 1,400 שקלים, אין פרוטוקול ובו אישור הוועד להפסקתו ואין אישור לגבי גובה הסכום. וככה הדוגמאות ממשיכות ונצברות. הועסקו 3 קרובי משפחה של יונה. אגב, חשוב לציין שבמושב אשבול זה לא כזה מסובך להעסיק מישהו ממשפחת יונה, מכיוון שלמעלה מ-50% מהמושב זאת משפחת יונה. אבל עדיין צריך אישור להעביר את הדברים האלה לישיבת הוועד, להעביר את זה כמו שצריך, לקבל הצעות מחיר, ואז בסופו של דבר להעביר את הדברים. והיום אנחנו ביקשנו לשוחח עם אחד מהתושבים של חושף הפרשה למעשה. עוזי מעוז, בוקר טוב. בוקר טוב. תגיד, ההתנהלות הזו שירון כאן תיאר, למיטב הבנתכם, היא בעצם שיטת העבודה של עוזי יונה מהיום שנבחר, מההתחלה, או שזה משהו של השנים האחרונות? זה במשך 30 שנה כבר. 30 שנה? 30 שנה. רגע, אבל הוא בתפקיד רק 9 שנים, צריך להגיד. לא, 9 שנים בקדנציה הזו. בקדנציה הזו. נכון. 30 שנה, מה, השיטה הזו של... טוב, נראה שאם חצים מהמושב זה בני משפחת יונה, אז קשה לבחור אנשים שהם לא ממשפחה שלו. אבל בלי פרוטוקולים, בלי חתימות, בלי אישורים. כן. אז תגיד, אם זה 30 שנה ככה, יש מושג או הערכה, למה מישהו כמו אחיך מרים את הכפפה רק כעת? 30 שנה אנשים ישנו במושב עד עכשיו. עד שהתחילו כבר להתעורר עוד בעיות. תגיד, אפשר לשאול שאלה? כן. חוץ מהסיפור הזה, איך הוא כיושב ראש ועד? איך הוא היה? איך הוא עדיין בתפקיד, לא? הוא מזכיר המושב. איך הוא מתפקיד מעבר לסיפור הזה, כלומר, כי אנחנו יודעים על הרבה מקומות והרבה יישובים גם כאן באזור, שיש הרבה סיפורים ושמורות ועניינים על המנהיגים של היישובים הללו, אבל הם דואגים ליישוב ומצוינים בכל פרמטר אחר. איך הוא נשאר הפעם? גרוע ביותר. קצת מפתיע שעד עכשיו מתלוננים. כן, אתה רואה. אתה בטח לא גר במושב לפי הנושא לשמוע. אני איתך במושב. אתה גר במושב? גר במושב, כן. עוזי, אבל עוד יותר מפתיע, כמו שאמרנו, מפתיע איך רק עכשיו מתלוננים, אבל עוד יותר מפתיע איך הוא נבחר פעם אחר פעם. הוא נבחר כי הוא מפעיל לחץ על המשפחות. אבל נדמה לי שאתה לא אמרת, ירון, שיפוצים במושב זה משפחת יונה. נכון, 50% מהמשפחה יונה, הוא מפעיל לחץ. אבל יש אולי, חלק מבני המשפחה באמת, אנחנו רואים פה שהם לכאורה נהנים מהסיפור הזה, מקבלים עבודות שונות וסכומי כסף יפים מאוד. אני מניח אבל שיש חלק שגם לא נהנה מזה. מי שלא נהנה הוא לא עם אותו יד, הוא לא איתו. אגב, לעוזי, לגבי אחיך איתן, שאנחנו רצינו לדבר איתו הבוקר, אבל זה לא התאפשר, בעקבות חשיפת הפרשה ובעקבות התלונה, אני שומע שמאז ככה לא ממש שקט לו. בכלל לא. מה זה אומר? הוא מחפש אותנו על סתם, על שטויות. הרבה אנשים שנגדו. הוא נותן תלונות צו בתחנת משטרה, הוא מתלונן על אנשים, הוא מוציא לפרק שעוני מים לאנשים. הוא מתעלל למשל בשכונת הרחבה במעלה מבואים. אנשים בוכים על היום הזה שקנו מגרשים שם. מגרשים לא נמכרו באותם מחירים. תגיד, אבל מה עושים הלאה? אם מדובר על התנהלות כל כך לא תקינה, ואתה מדבר על התנכלות של ממש, ואגב, בהזדמנות הזו אנחנו מזמינים... התעללות, ממש. טוב שאתה מחדד את הדברים, כי אני רוצה להזמין את, כמובן, מזכיר מושב אשבול עוזי יונה להגיב לדברים אם הוא רוצה, לדברים שנאמרים כאן הבוקר ממש. אנחנו נשמח להביא תגובה שנעבר על השידור ולדבר על זה. אז אנחנו ניסינו אתמול לדבר איתו, אם בהזכרת הזה, ניסינו אתמול לדבר עם עוזי יונה, לקבל את תגובתו, זה היה ממש קצר, אחרי זה הגיע ניתוק, אז יש תגובה. בוא נשמע את התגובה. טוב, אני מדבר עד שזה בסוף. תוצאות של מה? אז הוא מדבר בעצם על אותו דוח, בעצם הייתה חקירה, של רשם האגודות, ובסופו של דבר צריך לקבל דוח חקירה, זה אמור לקרות בעוד כשבועיים, אז עוזי יונה אומר לנו,